איתנו. הנה, אני רואה את אליזה גם. ערב טוב, אליזה. היי, ערב טוב, שמחה מאוד, מתרגשת להיות פה. כן, גם אנחנו. אז תודה שאתם איתנו ממשיכים להגיע ולכבד את זכרה של חברתנו האהובה, דוקטור שלי גולדברג. היום אנחנו מארחים את דוקטור אליזה לוי. אליזה הייתה צריכה להרצות בעצם כבר לפני 3 חודשים, כשהיינו עמוק עמוק בהלם של הקורונה, ומובן שההרצאה אז בוטלה, אבל הנה אנחנו שוב כאן, ותודה שהגעת. אליזה לוי משמשת כיום כיושבת ראש מרכז הרצל, היא כיהנה בעבר כחברת כנסת וכיושבת ראש הוועדה לקידום מעמד האישה ולשוויון מגדרי, אבל דוקטור אליזה לוי היא בראש ובראשונה חוקרת, ורבים מאיתנו מכירים את ספרה תפילת נשים, המרכז תפילות של נשים מכל התפוצות ובכל הנושאים. משבר הקורונה עשה שינויים רציניים בעולם התפילה. כולנו מכירים את תפילת המרפסות, תפילת הרחובות, המניינים המצומצמים, ועוד ועוד. גם עיתונים מקצוות הקשת הקדישו לנושא זה כתבות ומאמרים. בשבוע שעבר הקדיש מקור ראשון כתבה נרחבת לעניין, ומן העבר השני עיתון הארץ פרסם מאמר משותף של דליה מרקס ושל יואל רפל. יואל רפל, אגב, הוא האחרון שאנחנו ראינו במסגרת ההרצאות האלה באופן פרונטלי. אז המאמר שהתפרסם במוסף הארץ, בתרבות של הארץ, נפתח בדברים שאמרה הפעילה החברתית החרדית מלכי רוטנר. וכך היא אמרה, לראשונה בחיי, בתקופת הקורונה, התפללתי 3 פעמים ביום במניין. לראשונה הייתי חלק מעזרת הגברים. היא כמובן כיוונה לכך שבאופן פרדוקסלי, דווקא הבידוד שנגזר עלינו, אפשר לה להשתתף באופן מלא במניין. במניין מקוון כמובן, במניין של זום. ניסינו לחשוב לאיזו תפילה שלי הייתה מחוברת במיוחד. אבל מה שבטוח שאחד הפייבוריטים שלה, מה שגם היה בעצם הסלוגן בוואטסאפ שלה, היה הממרה הידועה של הרב קוק, כשהנשמה מאירה, גם שמיים אותי ערפל מפיקים אור נעים. ומה מתאים מזה לתקופה המוזרה הזו שאנחנו חווים, שכל העולם חווה? לפני שאני מעבירה את השרביט לדוקטור אליזה לוי, אני רוצה להקריא חלקים מתפילה שחיברה הרבנית ימים המזרחי לתקופה הזו. אולי היא תיכנס לספרך תפילת נשים 2, אליזה. התפילה נכתבה אמנם עמוק בתחילת הקורונה לפני חג הפסח, ואני באמת קוראת רק חלקים קטנים, אבל לכן נוספנו לה תוספת בסוף שתתאים גם לימים האלה. והכותרת שלה, בשם כל הנשים. זו הכותרת שהרבנית ימימה נתנה לתפילה. הננו העניות ממעש, עומדות לפניך לשכך כעס, למתק חרון אף, לשכך חמה, בשם כל הנשים כאן על פני האדמה. ואם חלילה לא נמצא למצא לפניך ראויות, באנו לבקש בזכות נשים צדקניות. בשם כל הילדות שלא מבינות מה נשתנה, ומדוע פתאום ילדה אחראית לסבתה זקנה, בשם הרווקות שמבודדות שוב בחפליים, מתפללות במצור, שלא תשכחני ירושלים. בשם החולות החדשות שנשארות מאמינות, בשם החולות הישנות שעוד לפני הקורונה היו מוקרנות, בשם מפוטרות שמרגישות פתאום לא כלום, בשם כל אלה החופשות ללא תשלום, בשם האימהות לילדי החינוך המיוחד שילדן מוגבל גם ככה הוא מפוחד, בשם הגרושות שמנחמות כאם ומרחמות כאב, בשם האלמנות שדואגות שלא יכאב, בשם כל מצפה לילד ומצפה לשמחה, ששוב היא לא בראש סדר העדיפויות וטיפול שלה נדחה. בשם כל הנשים הבוגרות, אמהות בעצמן לשושלת, שרצות לאמא הזקנה להניח מצרכים ליד הדלת. בשם עובדות המעבדה, הלבורנטיות השקופות, בשם הרופאות, בשם המילדות, בשם כונניות מדה שכל היום חום מודדות. בשם כל הנשים הצובעות, אנו עומדות לפניך בדמעות. פתח לנו דלת לעמך הטוב שיהיה מחוסן, פתח לנו שער בראש חודש ניסן, זה מה שהיא כתבה אז, ואנחנו נוסיף,
אנא השם שלח אלינו כל איחול לקראת חודש הרחמים והסליחות, הלא חודש אלול. אליזה, אני מעבירה לך את השרביט. תודה. תודה, אליזה, על המפגשים הללו, על הזיכרון הכל כך חי לשלי גולדברג, דוקטור שלי גולדברג, חברתנו האהובה, מורתנו. שלי, זאת עבודה מאוד מאוד גדולה למשפחה, לחברים, לקהילה, ללומדים, לכולנו. קשה לדבר על שלי בלשון עבר. היא הייתה כזאת נדיבה בידע שלה, ברצון להאיר, להאיר, להביא אור לעולם, לציבור השומעות והשומעים. היא הייתה נכונה לבוא, לדבר, לשוחח, להרצות, ללמד בבמות שונות, ובאמת נדירה, מיוחדת, עבדה גדולה מאוד. וכשפנית אליי, אליזה, עם הסדרה המרגשת המיוחדת, שאני יודעת שכל המרצים הנפלאים שנאספו, כולם מעריצים ואוהבים את עבודתה של שלי ואת שלי באופן אישי, וגם התרגשתי מעצם הפנייה אליי, וגם מהמעשה, הזיכרון המיידד. אנחנו בתקופה מאוד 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 קשה, מאוד קשה של הרבה לבד ובדידות. המפגשים האלה הרי היינו צריכים להיפגש, גם לתמוך ולהתעמך, לשמוע, לשתף, להעלות דברים. כי מה שאני היום מבקשת לשתף אתכם זה מחשבות, אירועים וגם לימוד בעקבות דברים שככה התחילה לומר לי שלי על אחת מהתפילות בספר תפילת נשים, אני תכף ארחיב. אבל אני רוצה לומר כבר בראשית הדברים, שבאותה תקופה ששלי הפנתה את תשומת ליבי, לא הייתי פנויה, הייתי מאוד מאוד סביב הספר, וכל האירוע שהיה סביבו, ומה שהוא עורר, והתגובות הרבות שהמשיכו והגיעו, ולא התפניתי לשבת, ללמוד, גם לא העליתי על דעתי שאני אהיה מסוגלת לרדת לעולמות ששלי כיוונה אותי אליהם. והיא אמרה לי, אליזה, אנחנו יום אחד זה יקרה, אנחנו ניפגש, אני אשב איתך, אני אסביר לך על משהו שאני רואה כאן באחת התפילות. ואנחנו נוטים לחשוב שיש לנו הרבה זמן, שהחיים כולם לפנינו, ובוודאי יום אחד זה יגיע. ואחרי זה גם נכנסתי לכנסת, והעולמות תוכן האלה קצת קפאו מבחינתי, ולא הספקתי, ואני מאוד מאוד כואבת וכאובה על זה, וגם כמובן על האבדה הנוראית, ומשתתפת בצער המשפחה והילדים שאני רואה אותם כאן. ואני רוצה להגיד גם לעצמי וגם לכם, לא לדחות דברים. ממש לא לדחות דברים. וניסיתי בהרצאה הזאת לבוא וללמוד ולהיעזר ברמזים שהספקתי לשמוע משלי, ויחד נצא למסע הזה. אז הספר שלי, תפילת נשים, הוא אסופה של אוסף של תפילות נשים לאורך הדורות. בתקופות שנהוג היה לחשוב שנשים יהודיות לא כתבו. אני לא ידעתי שזה מה שאני הולכת לחקור, וזה מה שאני הולכת לחפש, אבל מה שהוציא אותי היה הרבה מאוד שאלות על מקום של נשים בקשר עם בורא עולם, על הגבלות חברתיות שאנחנו חווים כאן במאה שלנו, בעוד שגיליתי שהרבה מאוד נשים לאורך הדורות לקחו אחריות על החיים שלהן, וגם גיליתי שהרבה מאוד מההנהגה הרוחנית, מהרבנים ומהמנהיגים הרוחניים, הבינו את המצוקה, את המועקה של הנשים, שלרוב נבעה מחוסר אליזה, המיקרופון שלך הושתק.
אני בסדר עכשיו? כן, עכשיו שומעים. אז אני, עד איפה שמעתם אותי? חזרי שתי משפטים אחורה בערך. תודה. אז הספר, כמו שאמרתי, ספר תפילת נשים הוא אסופה של תפילות של נשים יהודיות, שלרוב נהוג היה לחשוב גם במחקר שנשים יהודיות לא יצרו ולא כתבו תפילות. ואני כשגיליתי את העולם המדהים הזה והמרגש והמיוחד, גם שמחתי לגלות אותו, אבל גם היה בי כעס מאוד גדול על העובדה שהרבה מהמסורות ומהידע ומהתפילות שנכתבו על ידי נשים לאורך הדורות, וגם על ידי רבנים ומנהיגים רוחניים שהיו קשובים למצוקה של אנשים, לא הכרתי את זה, לא ידעתי. אנחנו חונכנו בדור שיש תפילה ציבורית, הסידור זה מה שמחייב, אין מקום לתפילה אישית, ואני מאוד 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 לא הבנתי למה הרבה הרבה הלך לאיבוד. וכשהספר יצא קיבלתי הרבה מאוד תגובות שבאמת העסיקו אותי הרבה מאוד שנים. הספר ממשיך ועושה את הדרך שלו ואת העבודה שלו, ואני נעזרת בהרבה מאוד קהל, חוקרים, קולגות מהעולם שמרחיבים את הדעת. כך גם יצא ספר מנהג נשים, אחרי זה יצא תפילת נשים עם עוד תוספות, ואני באמת חי את העולם הזה של תפילות הנשים. ואני רוצה לשוחח ככה איתכם היום על התפילות לרגעים המאוד מיוחדים של הנשים, ואלו התפילות, ברכות להדלקת נרות. אחד משלושת מצוות הנשים, הדלקת נרות, היא באמת מצווה מאוד מאוד משמעותית בחיים של נשים. האחריות להדלקת הנרות שמציינת את כניסת השבת, את המעבר בין קודש לבין חול, היא נתונה מזמנים קדומים בידיים של נשים. נשים קיבלו על עצמן את המנהג להדליק את הנרות שבת, והביאו לכך שהמנהג הזה, להדליק נרות שבת, נהפך להלכה. עד כדי כך, כמו שאמרתי, שהדלקת הנרות נחשבת לאחד משלושת מצוות הנשים, שנשים חייבות להקפיד עליהם. טקס ההדלקה עובר במסורה מאם לבת, מסבתא לנכדה. נשים מנחות, מלמדות, אנחנו מדברים על תקופות שחיו בפזורה היהודית, חורבן, גלות, קהילות, שפות שונות, ולרוב צריך להבין, המצוקה של הנשים המתפללות היא נובעת בראש ובראשונה מחוסר היכרות ידע של השפה העברית. הרי במרחב הציבורי, בבתי הכנסת, התפילה בעברית, מה שלנו כל כך ברור, מובן, שמדברים בעברית ומתפללים בעברית ומדברים עם בורא עולם בתפילה אישית בעברית, העברית היא לחם חוקנו, אנחנו חיים אותה, אנחנו גם מי שלא בקי ברזי המרחב היהודי, הדת היהודית, אנחנו קוראים עברית. אנחנו מבינים את הרובד של המשמעויות על המילים, ולאורך הדורות, לרוב נשים לא ידעו עברית. הרבה מאוד גברים גם לא ידעו עברית, אבל לפחות פעם אחת בחיים, הבנים הונחו איך להוציא את הקהילה ידי חובה, וזה תהליך בר המצווה, שאנחנו יודעים על קהילות שתמכו גם בילדים, נערים, שהמשפחה ידעה לא הייתה משגת, או לא הייתה אפשרות, והקהילה לקחה על עצמה את ההנחיה הזאת. לרוב נשים יהודיות, נערות, לא יודעות עברית. והמקום הזה של הדלקת הנרות הוא מאוד מרכזי גם בספר שלי, תפילת נשים, מהסופה של התפילות של הנשים. ואנחנו מוצאים בלדינו וביידיש ובערבית יהודית ובגרמנית ובעוד שפות, תפילות שמיועדות להדלקת הנרות, הרבה מאוד תפילות אישיות ששזורות בהן, הרבה ציטוטים שזורים בהן והרבה פסוקים, ובאמת המקום הזה של התפילות קיבל פרק
בספר. ובין השאר, יש שם תפילות, יש לכם, אפשר לעלות גם את דף המקורות, יש תפילות של אנוסות, שזאת אחת התפילות, אני חושבת, המרגשות בספר, תפילה של נשים אנוסות, אחת התקופות האפלות, הקשות של העם היהודי, בה היהודים מצווים לעזוב את הדת היהודית, להמיר את דתם, לעבור לנצרות, ואנחנו יודעים שבתקופה הקשה הזאת, נשים בעיקר משמרות את היהדות בירכתי הבית, במרחב הפרטי, ההיררכיה נשברת, הגברים שהורגלו לנהל ולהתנהל בבית הכנסת, מהר מאוד עובדי עצות איך ומה, והשימור של היהדות הופך להיות אחריות של נשים במרחב הפרטי. הן למעשה לוקחות את הלוח ואת הגיר של הבית, והן מספרות את הסיפור היהודי באפשרויות שקיימות בבית. ולא מזמן אני ביקרתי בבלמונטה בפורטוגל, עוד כשהיה מותר, רציתי להמשיך את המחקר שלי על התפילות המרגשות, התפילות האלה של האנוסות, ופגשתי בבלמונטה משפחה של אנוסים שהסכימה לתת לי את נר השבת של המשפחה, ואני רוצה רגע להראות לכם, אני מקווה שאתם רואים את נר השבת, זה נר שבת של אנוסים, כאן הם הדליקו את הנר, יש פה פתיל בתוך הבית נר הזה, והם הדליקו אותו, ואם חלילה היה חשד או איזושהי בדיקה עברה, או איזה שוטר, או איזה איש של האינקוויזיציה, ישר היה אפשר לסגור ולחבות את ה... וזה בית נר של תקופת האנוסים. אני מספרת את כל זה, כי הטקסט שנקרא אותו עכשיו, מקור 2, הדלקת נרות, תקופת האנוסות, 1543, אנא אדון, לא ידעתי לשמור את תורתך הקדושה, אבל עכשיו שאני יודעת, נחמני היטב על ידי מה שאשמור את תורתך הקדושה, וכן תשמרני ותגן עליי, ותן לי מה שאינני יודעת לבקש ממך. ישועה לנפשי וחסד למען אעבוד וארומם את אלוהי השמיים. אמן. והתפילה הזאת היא באמת כל כך מרגשת, גם הדרך שבה נחשפתי אליה, אני לא יכולה להרחיב עכשיו, אין לי זמן על המקום של תפילות האנוסים, ורק הבאתי פה דוגמה כדי להמחיש את דרך העבודה שלי, כי בפרק הזה של הדלקת הנרות יש תפילות שונות מתקופות, מעדות, מהפזורה היהודית, גם מקור 3, גם מתקופת האנוסים, ברוך אלוהי, אדוני שלי, אשר ציוונו ופקד לנו במצוותיו הקדושות, להדליק את הנר הקדוש הזה, להאיר ולחוג את ליל האלוהים הקדוש, כדי שאלוהים יאיר את נפשנו ויצילנו מאבונות, עונשים וחטאים. בכלל, בתקופה הזאת של האנוסות, אני רואה בה גם הרבה מקבילה לימים שלנו, של הקורונה, שבהם היהדות, השימור של הפרקטיקה, התפילה, עברה למרחב הפרטי, בדיוק כמו שאת פתחת, ליזה, וציטטת ורחבת גם מאמרים של קולגות שלנו. נכון, הרבה מהמעבר, גם לאחריות במרחב הביתי קיימת, ואנחנו מרגישים את זה, בצורה מאוד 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 מוחשית, ארוחת ליל שבת, צריך להקפיד על לבוש של חג, של שבת, גם אם לא יצאנו וחזרנו, נסמן את המעבר בין קודש לחול, מה שלא נדרשנו קודם, כי הייתה יציאה לבית הכנסת והייתה חזרה, והנרות דלקו, אני יודעת על נשים שמשתפות שהיום הן מסמות את הנרות במרכז הבית, כדי לבשר נכנסת שבת, גם אם הגברים לא הולכים לבית הכנסת, והרבה מאוד שינויים, אני מזהה פה גם בתקסים בתוך הבית, בציון הזה של המעבר מחול לקודש, וגם בתקופת החגים, אני מניחה שאנחנו נראה כאן הרבה יותר יוזמות בתוך המרחב הפרטי, כדי לספר את הסיפור. ועכשיו אני רוצה להגיע לאחת התפילות המרתקות, שעליה אני רוצה להרחיב את הטעימה הזאת של התפילות של האנוסים, הבאתי רק כדי להסביר את המפגש שלי עם שלי בספר תפילת נשים. כי שלי, כשהוצאתי את הספר, היו לי איתה הרבה מאוד שיחות, גם על התפילות וגם על הדרך, ואחת התפילות
צד ההטעינה, כמו שפתחתי בראשית השיחה, היא תפילה של נשים יהודיות מאיטליה. עכשיו, כדי לדבר על התפילה הזאת, שעליה אנחנו נרחיב, אני רק רוצה לתת רקע. אם אמרתי קודם שרוב התפילות שאני פוגשת, ואני מדברת איתכם על תקופות מוקדמות מאוד, התפילה העתיקה ביותר בספר שמצאתי היא מהמאה ה-13. מאה ה-13, תפילה של פולה בת רבי אברהם, היא הייתה מהדירת ספרים, אנחנו מדברים על המאה ה-13, עוד לפני תקופת הדפוס, האישה הזאת הייתה תלמידה חכמה, קיבלה את רשות הקהילה להדיר ספרים, להעתיק אותם, ובסוף הספר היא כותבת תפילה בעברית, בכתב ידה, וכשמצאתי את התפילה הזאת, גם מאה ה-13, גם היו חוקרים מפורסמים מאוד בישראל שכתבו מאמרים שלמים על זה שנשים יהודיות לא כתבו ולא יצרו, והנה אנחנו רואים שכן. אני רוצה רק לומר שביהדות איטליה מוקדם מאוד הבינו שהאחריות של החינוך על הבנים ועל הבנות, על הנערים ועל הנערות, מוטלת על הקהילה, והקנייה של השפה העברית הייתה שווה בשווה. כלומר, כבר מהמאות המוקדמות, 14-15, תקופת הרנסנס, אנחנו ערים למערכת חינוך יציבה מאוד בקהילת יהדות איטליה, בשונה מקהילות אחרות בפזורה היהודית. אם אמרתי קודם, די באופן גורף, שלרוב נשים יהודיות לא יודעות עברית, זה לא נכון לגבי קהילת יהדות איטליה. אנחנו מזהים, רואים שנשים יודעות עברית, גם הסידורי תפילה שמצאתי מהמאות הללו, 14-15, הם סידורי תפילה שכתובים בעברית. לא הייתי צריכה לתרגם את התפילות הללו לעברית. בעבודה שלי הקדשתי זמן רב למצוא מתרגמים, למשל, התפילות שתרגמנו מקודם משברי מילים של פורטוגזית, לדינו, לקח לי המון המון זמן גם למצוא את המתרגם, גם המתרגם שישב עם פסוקי שברים של, עם שברי פסוקים מהמקורות, וממש מצאנו את התרגומים כאן, במקור שתכף נקרא אותו, שהוא מופיע בסידורי תפילה לנשים באיטליה, המקור בעברית מובא לפניכם כמו שהוא נכתב. וביהדות איטליה, שגם עליה אני לא ארחיב יותר מדי, המקום של נשים היה אחר. וכאן אולי רגע המקום מספר שהמפגש שלי עם הדרך שלי בכלל לצאת, לחפש את תפילות של נשים, הייתה באיטליה. כי אם הייתם ביקרתם, מכירים את הכנסת הגדול בגטו של רומא ליד הטיבר, בית הכנסת המפואר, יש שם תפילה בשבת בבוקר, ומצאתי את עצמי בשבת בבוקר בתפילה, ואחרי קריאת התורה, יש את מי שיברך, את הברכות שמברכים, את היולדת, את מדינת ישראל, את החיילים, ולהפתעתי אני שומעת מי שיברך מאוד מאוד נדיר ומיוחד, שמברך את כל בת ישראל שעושה מעיל או מטפחת, הקדוש ברוך הוא, ישלם את שכרה וייתן לה את גמולה הטוב ונאמר אמן. ואני, התפילה עוד לא הסתיימה ואני מסתכלת ימין ושמאל, אני לא כל כך מבינה למה נשים ברומא זוכות לכזה מי שברך, נשים בירושלים, בגבעת שמואל, בתל אביב, בניו יורק, בפריז, לא, על מה ולמה. ואף אחד לא בדיוק ידע לענות לי, הלכתי לשוחח עם הרב, ושוחחתי גם עם עוד אנשים, כל מה שהם ענו לי זה, תמיד זה ככה היה אצלנו, אנחנו לא כך מבינים את השאלה שלך. ולקח לי הרבה זמן לחזור חזרה לבר אילן, באותן שנים לימדתי ביחד עם שלי, באוניברסיטת בר אילן, והתחלתי לאט לאט להיחשף, כמו שאמרתי, למקום המאוד נדיר והמאוד מיוחד של נשים יהודיות באיטליה, כמו שאמרתי, כבר מהמאות ה-14-15. ובתוך ספר התפילה הזה, ספרי תפילה שנכתבו במיוחד עבור נשים בעברית, שלרוב אנחנו גם רואים בהקדשות, הם נערכו, נכתבו על ידי אב לביתו, חתן לחלתו, הרבה מאוד הקשרים מרגשים, משפחתיים, יש הקדשות, גם בעברית. מצאתי גם תפילות להדלקת הנרות.
ואת התפילה שאני מביאה לפניכם, אני לא שיניתי, לא תרגמתי, לא נגעתי, היא מובאה כלשונה. בואו נקרא את הדלקת הנרות, מקור אחד, בסידורי אנשים מאיטליה, מאות, כמו שאמרתי, 14-15. אפשר לשים את הדף מקורות. יהי רצון מלפניך, אשר אלוקינו ואלוהי ישראל, ובזכות אמותינו שרה, רבקה, רחל ולאה. והער נראינו שלא יכבה לעולם, והער את פניך וניוושה, וזכות מצוות הצדקה והדלקת נרות שבת קודש, יום טוב, תעמוד לי ותקבל תפילתי ברצון, אמן. יהי רצון מלפניך, השם אלוקים, אלוקי ישראל, שתשביע אורה ושמחה וששון ויקר, וכן וחסד ורחמים, ורצון וחיים טובים וברכה ושלום לעליונים ולתחתונים. ותאיר לנו, לנפשותנו ולרוחנו ולנשמותנו, באור פניך המאירים. כי באור פני מלך חיים, כי עמך מקור חיים, באורך נראה אור, אור זרוע לצדיק, ויחננו לאור החיים, לאור הגנוז, שעליו נאמר, ויאמר אלוהים, יהי אור ויהי אור, אמן, סלע ועד. הקטע הזה שמובא פה לפניכם, הוא בתוך ברכה שאומרות נשים ביהדות איטליה בערב שבת. ושלי הפנתה את תשומת ליבי למילים לאור החיים, לאור הגנוז, והיא אמרה לי, אליזה, את יודעת שהתפילה הזאת היא תפילה קבלית. תחשבי. היא תפילה קבלית. עכשיו, כשדיברנו, אני מודה שלא הייתה לי פניות להרחיב ולהבין אז באותם ימים, כי באמת הוצפתי בהרבה מאוד תגובות, בהרבה מאוד הערות, בהרבה מאוד שיתופים, ורשמתי לי שיום אחד אני חוזרת לשם, בדיוק כמו שסיפרתי לכם על האנוסות, שלפני כמה חודשים חזרתי לפורטוגל כדי להמשיך ולחקור את התפילות של האנוסים. וכשהתבקשתי להכין את ההרצאה הזאת, אמרתי, אני אנסה בהשראה שלי ובהכוונה ובכוונה לנסות להבין למה התכוונה. למה התכוונה לאור החיים, לאור הגנוז, שעליו נאמר, ויאמר אלוהים, יהי אור ויהי אור. המקום הזה שאני הולכת אליו, אל ההתבוננות הזאת, אל האור הגנוז, האור הגנוז שנאמר במקום הזה של נשים מדליקות נרות שבת. מה המקום של האור הגנוז כאן? וחזרתי אל פרשת בראשית, שפותחת בפסוקים, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור, וירא אלוקים אור את האור כי טוב, ויבדל אלוקים בין האור ובין החושך, ויקרא אלוקים לאור יום, ולחושך קרא לילה, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. אז אם הקדוש ברוך הוא ברא את האור ביום הראשון, למה היה צריך לברוא את המאורות? הרי ברא את האור ביום הראשון. למה צריך לברוא את המאורות, את הירח ואת השמש בהמשך? הרי כבר יש אור. וכאן בבטח כולנו למדנו ואנחנו זוכרים את רש"י במקום, בפסוק הזה בבראשית א' עד ה', רש"י אומר, ראה הקדוש ברוך הוא שאין האור ראוי לרשעים, ולפיכך גנז את האור לצדיקים לעתיד לבוא, ובאיזה אור מדובר? כאשר הקדוש ברוך הוא ברא את שני המאורות, השמש והירח, מיעט את אורה של הלבנה, כי אין שני המאורות ראויים להשתמש בכתר אחד, והאור הנותר מהלבנה, אומר רש"י, אור ש... ושמת מהלבנה, נגנז. אור שברא הקדוש ברוך הוא ביום הראשון, אדם צופה בו מסוף העולם ועד סופו, כיוון שנסתכל לקדוש ברוך הוא בדור המבול ובדור הפלגה, וראה שמעשיהם מקולקלים,
עמד וגנזו מהן, שנאמר, וימנע מרשעים אורם. ולמה נגנז האור? לעתיד, לימים לצדיקים, לימים טובים, לימים של גאולה, לימים של תיקון, של אחרי התיקון, של החזרה, של סוד הצמצום ששלי דיברה עליו, לפנות את עצמך כדי לתת מקום לאחר, באמת אותה עצה, נבונה, לימוד, שאנחנו כל כך זקוקים לו בימים האלה. ואני שואלת את עצמי, למה זה מוזכר כאן? למה זה מוזכר כאן בתפילה הזאת של נשים שמדליקות את הנרות, שני נרות, אחד עבור שמור, אחד עבור זכור, בליל שבת. ואז אמרתי, אני אפרק, כי יש לנו את אור החיים ואת האור הגנוז. והדבר הראשון שעשיתי באור החיים, פרקתי את זה. ואמרתי, מה, מה, מה עולה לי באור החיים? איפה אני אלך לחפש? ואז נזכרתי שהאור החיים הוא למעשה החיבור המפורסם של רבי חיים בן עטר. רבי חיים בן עטר באר את הביאור שלו על חמשת חומשי תורה, והוא משלב בביאור שלו, בספר שלו, גם דרש וגם קבלה. הוא נולד במרוקו, רבי חיים בן עטר, נקבר בהר הזיתים ב-1743. מי שמכיר את בית הקברות הספרדי בהר הזיתים, מכיר גם את הקבר של רבי חיים בן עטר. יש הרבה מאוד אנשים שנוהגים לעלות, להתפלל, לבקש, יש עליו הרבה מאוד אגדות וסיפורים. מספרים אפילו שבמלחמת העולם השנייה, כשהיה חשש שהגרמנים יכבשו את ארץ ישראל, הלך אחד האדמו"רים שהיו כאן בארץ, האדמו"ר מהוסייתין, להתפלל בקבר שהוא נושא בידיו ספר תורה, וכשהוא חזר, הוא אמר שהתפילה שלו התקבלה, ושהגרמנים יבסו בקרב, ומאוחר יותר באמת זה קרה. יש הרבה מאוד אגדות וסיפורים על האור הקדוש, והספר שלו היה מאוד, מאוד משמעותי ומנחה גם בקרב ראשי התנועה של החסידות האירופית שראו בו ספר יסוד לדרכם בסגולה לעניינים רבים בכיוונים של פוריות ושל הולדה, והרבה מאוד אנשים באים ומתפללים בקבר הזה, כמו שאני אמרתי. חזרתי לאור הקדוש, לאור החיים הקדוש, כדי לקבל אולי הבנה, השראה, מאותה שיחה שלא קיימתי עם שלי, ואני רוצה שיחד נקרא את מקור 6 אצלנו בדף מקורות. אמר רבי אלעזר, אור שברא הקדוש ברוך הוא ביום ראשון, אפשר לשים את הדף מקורות כדי שזה יעזור לכולם, אני פשוט דיברתי ככה מהר, ויש לכם את זה בדף מקורות מולכם, מי שזה עבר אליו בוואטסאפ יכול ככה לקרוא, אבל אמר רבי אלעזר, אור שברא הקדוש ברוך הוא ביום ראשון, אדם צופה בו מסוף העולם ועד סופו. כיוון שנסתכל לקדוש ברוך הוא בדור המבול ובדור הפלגה, וראה שמעשיהם מקולקלים, עמד וגנזו מהם, ולמי גנזו? לצדיקים, לעתיד לבוא. שאלו חסידים, איכן גנזו? השיבו בתורה. שאלו אם כן, כלום לא ימצא צדיקים משהו מן האור הגנוז כשהם לומדים תורה? השיבו, ימצאו וימצאו. שאלו, אם כן, מה יעשו צדיקים כשימצאו משהו מן האור הגנוז בתורה? ישיבו, יגלו באורח חייהם. כלומר, אומר האור חיים, אפשר לראות את האור הגנוז. אפשר לראות אותו. יש לנו כלים ויכולת להתבונן באור הגנוז. צריך לעבוד קשה.
צריך לרצות, צריך לעבוד על התכונות, צריך לעשות את התיקון האישי, הקהילתי, החברתי. אנחנו כל כך רחוקים מהתיקון הזה, אנחנו כל כך רחוקים. אני בימים האלה משמשת כיושבת ראש הר הרצל, ואני כל הזמן חוזרת לקרוא את הרצל, והרצל אמר לנו שני דברים. אחד, הוא אמר שצריכה לקום מדינה יהודית, הדבר השני שהוא אמר שחייבת לקום חברת מופת, שבמדינת ישראל חייבת לקום חברת מופת. התיקון הזה, האור הגנוז הזה שאנחנו רוצים לחזור ולהתבונן ולראות אותו, האור הגנוז של היום הראשון שנגנז, לחכה לעבודה שלנו, לא יבוא פתאום לדפוק בדלת ויגיד, היי, הגעתי, ממש לא. זה עבודה שנדרשת מכל אחת ואחד מאיתנו. יש לנו את הכלים, יש לנו את היכולות להתבונן, לגמוע, ללמוד, לראות, לתקן את דרכנו, ולעשות את העבודה שלנו כל אחת ואחד. כמו שדליה רביקוביץ' במקור 6 אומרת לנו, מי שירצה לקחת מן האור, האור הוא נחלתו. בספר שלה, ניקון משברייך וגלייך, כן. מי שירצה לקחת מן האור, האור הוא נחלתו. במקור 7, האור הגנוז שימש למד וב שעות, י"ב של ערב שבת, י"ב של ליל שבת, וי"ב של שבת. כיוון ששקעה החמה של מוצאי שבת, התחיל החושך משמש לבוא, ונתיירא האדם הראשון. מה עשה הקדוש ברוך הוא? זימן לו שני רעפים, והקדישם זה לזה, ויצא מהם אור וברך עליה. אחרי 36 שעות, נגנז האור ונתכסה בתורה. אז אור הגנוז, אור החיים, אור הגנוז. ושחזרתי לאור החיים ולעיקרים של התורה שלו, של החסידות שלו, אני ממש הרגשתי ששלי מדברת איתי, ממש. אומר אור החיים בספר שלו, מקור 8. לפני זה אולי נקרא מה שכתוב על המצבה של אור החיים בהר הזיתים בירושלים, שכתב אחידה, תלמידו. כותב, וכתוב על המצבה, חמד אלוקים אבן יקרה, ושיחה קלה שלו אלוקים חשבה לטובה, והארץ העירה מכבודו, כאשר יאירו שבעת הנרות, ירקה וקנה היא העולה עמו, וקרא שמה חפציבה, מוציא לאור כל תעלומה, הוא זיווה, הוא הדרה. היה הרב המופלא, וכבוד השם עליה מקובל לאלוקי חסידה קדשה. רבי עטר ז"ל נתבקש בישיבה של מעל, היום תדבב, למד חט ודש, תמוז, עטף. קוף ג' הנות מזיו השכינה, הוא המחבר ספר חפץ השם בספר פרי תאר, בספר אור החיים, ראשון לציון. מה אומר לנו האור החיים? הוא אומר, אין לך דבר מעשה בעולם ולא נדנו דבר שאין לו יסוד ברוחניות. ועוד הוא אומר לנו, על פי מה שקדם לנו ממאמר אנשי האמת, שאין לך קליפה בעולם שאין בה ניצוץ מהקדושה, סוד המחיה אותה. וכל מי שלמד אצל שלי זוכר את המילים האלה שלה, של הניצוץ, ושהניצוץ קיים, וצריך למצוא אותו, וצריך לחזק אותו, וצריך להאיר, והמילה אור הייתה כל כך, כל כך, כל כך על שפתיה שלי, מורתנו וחברתנו. ועוד אומר, אור החיים, סיבת גלויות ישראל היא לברר ניצוצות הקדושה. גם במאכל יש סודות נפלאים, ושלי דיברה הרבה על אוכל, ותמיד הביאה אוכל, והאוכל אצלה היה מאוד מרכזי, מאוד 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 מקום שהיא התייחסה ודיברה ושיתפה וסיפרה על המקום הזה של האוכל. והצדיקים מרגישים ויודעים כל דבר רוחני.
ומהמסע הזה, שגם עשיתי והרחבתי גם לעצמי על האור החיים ועל האור הגנוז, האור הגנוז, אז אני רוצה לבוא ולטעון שבהדלקת נרות יש לנשים את האפשרות להתבונן באור הגנוז. בזמן המיוחד הזה, בזמן המיוחד הזה, שנשים מדברות עם בורא עולם, עם הקדוש ברוך הוא, בתפילה אישית, בתפילה מהלב, בתפילה שלפעמים אפילו ללא מילים, כמו שאותה הנוסה אומרת, תן לי את מה שאינני יודעת לבקש ממך. בזמן הזה לנשים יש את האפשרות, היכולת להתבונן באור הגנוז, להגיע, לגעת, לכוון, לבקש. ותמיד שאני שואלת בהרצאות שלי על מנהגים של הדלקת נרות, על מי למד את התפילה, את הברכה, רבות מהנשים, גם נשים שכמו אותה קיבוצניקית, שיחד עם שלי הייתי בכפר בלום, באותם מפגשים והרצאות, ואותה קיבוצניקית אמרה לי, תראי, אני לא גדלתי עם אמא שהדליקה נרות, גם לא עם סבתא בקיבוץ, אני לא זוכרת שמישהו הדליקה נרות, אבל כשהתחתנתי, החלטתי שאני כן רוצה להדליק נרות, וסיכמתי עם בעלי שאני מדליקה נרות, אבל הבעיה, היא אומרת, והיא משתפת ככה את כולם, אני לא יודעת אף פעם מתי מדליקים נרות, כי אתם כל הזמן משנים את השעה. אני לא יודעת, פעם זה בשעה הזאת, פעם זה בשעה הזאת, כל הזמן השעה משתנה, איך יודעים? אז החלטתי עם בעלי שכל פעם, לפני שאנחנו הולכים לאכול, אני מדליקה נרות. ואז אני הולכת, מדליקה נרות ומתפללת. ואז שאלו אותה, במה את מתפללת? והיא אמרה, אני יודעת מה אני מתפללת. אני מדברת עם אלוהים, אני מספרת לו על הילדים שלי, ו... מבקשת עזרה וישועה ודברים טובים לעם ישראל. עכשיו, אני לא מכירה אף אחד ואחת מכם באופן אישי. יש פה הרבה נשים וגברים שאני בטוחה שהחוויה הזאת של הדלקת נרות גם מאוד משמעותית בחיים שלהם וגם זיכרונות וגם מביאה הרבה מאוד דברים, ואם אני יכולים לפתוח לדיון ולשיחה, מה שקיוויתי שיהיה בהרצאה הפרונטלית, אבל אני בטוחה, בטוחה ויודעת שכל אחת וכל אחד שמדליק, אבל נשים, אני מדברת על נשים עכשיו, מתפללת על המשפחה ועל הבקשות ועל עצמה ועל... אבל גם מתפללת על עם ישראל כולו. אני יודעת את זה. נכון או לא נכון? תסמנו לי עם הידיים. נכון. ואיך אנחנו יודעות את זה? כאילו, מי לימד אותנו? מי אמר לנו? אני זוכרת את סבתא שלי. סבתא שלי עלתה ב-1920 מאפגניסטן. סבתא שלי לא ידע לא לקרוא ולא לכתוב. היא הגיעה כאישה מאוד עמידה לשכונת הבוחרים, ובגיל 36 היא תלמנה, נשארה עם 6 ילדים, ירדה מנכסיה. אבל סבתא שלי, סבתא שלי ידעה את הכל על פה. היא לא ידעה לא לקרוא ולא לכתוב, אבל את הכל היא ידעה על פה, ואני זוכרת אותה עומדת ליד הנרות, ומתפללת, ומברכת, ומשתפת, וכולם... אף אחד לא יצא, לא הפסיד. את כולם היא הזכירה ואת כולם היא שיתפה. מי לימד אותה? מי הסביר לה? ומי הסביר לה אותה קיבוצניקית בכפר בלום? אני מכנה את זה לאור גם כל העבודה המחקרית שלי וכל מה שאני חושפת, וכמובן גם מחזירה לציבור, כל עבודה שלי אני מפרסמת אותה. אני קוראת לזה ה-DNA הנשי-יהודי. ותשומת הלב והאצבע ששלי... באמת הצביע על המשפטים הללו
תפילות של נשים יהודיות באיטליה, לאור הגנוז, לאור החיים, לאותה יכולת מופלאה, מתנה, שיש לנשים יהודיות ברגעים הקסומים הללו, של הדלקת נרות, של המעבר מקודש לחול. כי בעצם זאת הפעם היחידה בכל הריטואל ההלכתי שנשים מסמנות את כניסת השבת. אין טקס על ידי גברים, כלומר, אם אנחנו מדברים על ההבדלה, תחשבו, הבדלה, המבדיל בין קודש לחול, יש פה טקס, מי שעורך את הטקס לרוב זה הגבר, גם בדיקת החמץ, אני לא רוצה עכשיו להיכנס לעוד דוגמאות, אבל הדלקת הנרות שמסמנת את המעבר מהחול לקודש, היא באחריות האנשים וסומכים עליהן. ובכלל, השבת נכנסת מרצונה אל הבתים, בעוד שהגברים, כמו שהארי הקדוש הנהיג והרגיל, הם צריכים לצאת החוצה אל המרחב הציבורי, כדי לרדוף, לרוץ ולקבל את פני שבת המלכה. אז כן, והיה מקור 9, והיה אור הלבנה כאור החמה, ואור החמה יהיה שבעתיים כאור שבעת הימים, ביום חבוש השם את שבר עמו, ומחץ מכתו ירפא. אז המקום הזה של הניצחון של החושך על האור, של האפשרות, של ההתבוננות, של הראייה, את האור הגנוז, אור החיים, יש לנו, כולנו, אנחנו רק צריכים לעשות את העבודה שלנו, את התיקון שלנו כפרטים, כקהילה, כחברה, כעם, ויחד יחד להביא את הימים הטובים, שחלילה, שחלילה, חלילה, לא נחשוב ללכת בדרך אחרת. ולא יכולתי שלא להביא, ואנחנו ממש לפני סיום, את השיר המקסים של נעמי שמר, אור עולה בבוקר על אגם רחוק, שזה כמובן, זאת כמובן הכינרת, הכינרת של נעמי שמר, האור שהיא ספגה בילדותה. כן, אני זוכרת, ולא אחדל, ולא אשתוק. אור שמבשר את ההשכמה והזריחה, רק לראות עוד פעם, יותר מזה, איני צריכה. נפתח לכמה שאלות ונסכם. הערות, אולי תרצו לשתף, או בשמחה. אליזה, את מנהלת את זה? האמת היא שליעד מחזיק את השלטר. ונראה, אם מישהו רוצה כאן לשאול שאלה, נא ירים ידו, כדי שליעד יוכל לפתוח את זה. רגע, גבי בעליש מבקש מהחדר השני לשאול שאלה, אז ניתן לו את זכות הדיבור קודם. בבקשה, גבי. תעשה עניות. לא, אני חושב. שומעים? כן. אז השאלה שלי בעצם מהכיוון ההפוך דווקא, הייתה בדרך כלל נשאלת על ידי נשים, למה לא נתנו לגברים להדליק נרות? למה לא נתנו לגברים להדליק נרות? כן. כמו שאמרתי קודם, נשים קיבלו את המנהג הזה על עצמן. אנחנו במשנה, בשבת, בבבלי, אנחנו רואים שנשים הביאו לכך שהמנהג הפך להלכה, עד כדי כך שהדלקת נרות שבת נחשבת לאחת משלוש המצוות שנשים חייבות להקפיד עליהן. אני מזכירה לך שהטקס עובר במסורה, ואם נפתח את זה רגע לדיון, ונשאל פה עכשיו את ה... נשים שנמצאות כאן, אני אשאל ואתם תרימו ידיים, בסדר? מי קודם כל, מדליקה נרות ואחרי זה מברכת, שתצביע. זה נפלג בין הספרדים לאשכנזים. שנייה, למה אתה מתערב? חכה, סבלנות. לא ביקשתי את התשובה שלך. אני רוצה רגע לשאול את האנשים העיקרים שנמצאים כאן. מי מדליקה קודם נרות, ואחרי זה מברכת. יפה. מי קודם כל מברכת,
ואחרי זה מדליקה. אני לא רואה מישהו שמרים יד, אם יש מישהו שמרים יד אני אשמח שיפתח את המיקרופון. אוקיי, הנה אנחנו נוגעים באחד הנושאים הכי כאובים. אתם יודעים שהרב עובדיה יוסף פסק להלכה. קודם כל מדליקה ואחרי זה מברכת. פסק להלכה, קרא לכל קהילות הספרדיות לאמץ את זה. מעט מאוד נשים ימצאו את זה. וזה הרב עובדיה יוסף, אני לא עכשיו פותחת דיון שלם, רק מה שאני רוצה לבוא ולומר, שיש פה הרבה מאוד מנהגים סביב הדלקת הנרות, הלכאורה פשוטה הזאת, מה עושים עם הידיים, מה קודם למה, האם מכסים את הידיים ככה, את הנרות ככה, עוצמים עיניים, לא עוצמים עיניים, מניחים את הידיים על העיניים, לא מניחים על הידיים. ותדע לך שהרבנית חנה, אחותו של רבנו תם, שהיא, ולא רבנו תם, הורתה לברך על הנרות, רק לאחר הדלקת שני הנרות. והיא אומרת, שאם לא כך האח יאמרו להדליק נר של שבת, וכבר קיבלה עליה את השבת. ואני רוצה לומר לכם שהיו ויכוחים הלכתיים מאוד מאוד גדולים, מה קדם למה. והמסורה הזאת עוברת אצל נשים. ואני רואה בזה שהרבה מאוד נשים לא ימצאו את פסק ההלכה של הרב עובדיה בן זמננו, שפסק שקודם כל יש לברך על הנרות, ורק אחר כך להדליקם, מלמד אותי על האחריות והלקיחה של הנשים את המצווה הזאת. זה לא למה גברים לא, תשאל לאורך הדורות, למה גברים לא לקחו את זה על עצמם. נשים הן אלה שלקחו את זה על עצמם, וכשהיה את הוויכוח ההלכתי, ברבנו תם, אמרו לו, לך תראה איך נוהג העם. וההלכה בסופו של דבר הייתה, כמו הרבנית חנה, אחותו של רבנו תם. עוד הערה? אם יש מישהו שרוצה לשאול, יכול פשוט לפתוח את המיקרופון שלו ולשאול. רק רוצה להגיד, קוראים לי תמר, ואני רק רוצה להגיד, אליזה, תודה רבה שנתת לי הרבה מילים לתחושות, שאני מרגישה כל ערב שבת באמת ברגעים הקסומים האלה, וזה היה נורא נוגע ללב, זה ממש היה לי ככה, נכנס לפנימה, אז תודה. תודה תמר. אני יכולה להוסיף עוד נקודה, ותחשבו, אנחנו מדברים על טקס אינטימי, אישי, זמן של אישה מול קונה, מול בוראה. תחשבו גם כמה נרות כל אישה מדליקה. זה מאוד מאוד אישי. יש כאלה שמקפידות רק על שניים, שמור וזכור. יש כאלה שמוסיפות נר שנולד ילד, מתפסף תינוקת חדשים למשפחה. יש כאלה שמקפידים בבית להדליק עבור כל ילד, אבל כשיוצאים החוצה ומבלים שבת במקום אחר, מדליקים שניים. המון מנהגים. עכשיו תשאלו את עצמכם, מאיפה זה מגיע? מי לימד אותנו? למה אנחנו עושים כך? למה אנחנו עושים אחרת? אני אומרת לכם, אנשים, אין תורה כתובה. התורה הזאת, אני קוראת לה DNA אנשי יהודי. אני חושבת, ואני רואה את זה גם במחקרים שלי, אני פוגשת, הספר תפילת נשים מפגיש אותי עם הרבה מאוד נשים בעולם היהודי, גם במקומות ש... מה אומר ומה אגיד, יהדות זה לא הצד החזק, בטח לא הפרקטיקה הדתית, כמו אותה קהילה בבוסטון, שאני מוזמנת לתת הרצאה, הם אומרים לי, תשמעי, אנחנו קוראים לעצמנו קהילת זוכרי שבת. תשמעו, הרבה דברים ראיתי, אבל קהילת זוכרי שבת עוד לא פגשתי. ואמרתי להם, מה זאת אומרת קהילת זוכרי שבת? והם אמרו לי, תראי, אנחנו יהודים, אבל אנחנו גדלנו בבתים ששום דבר, הגענו לאוניברסיטה, והתחתנו, נולדו קצת ילדים, והחלטנו שלא יכול להיות שאנחנו לא נדע כלום, הילדים לא לומדים בבתי ספר יהודים, אנחנו לא שייכים לשום קהילה, ואנחנו פה כמה חבר'ה שהקמנו את הקהילה הזאת, והם אמרו לי, תראי, צריך, הרי בדיוק קראנו בפרשת השבוע השבת, כן? פרשת ויתחנן, על שמור ועל זכור, כן? אז הם אמרו לי, תשמעי, פעם זה שמור, פעם זה זכור, למה?
לא צריך לשמור, לא חייבים, אפשר גם רק לזכור. אז אנחנו זוכרים פעם בחודש שהיום זה שבת, זה מספיק לנו כדי להגיד לילדים שלנו, אתם יהודים. אפשר לחייך, אפשר להתרגש, אפשר לא לקבל, אבל הנה יהודים בבוסטון שהחליטו לקרוא לעצמם קהילת זוכרי שבת, פעם בחודש מספיק לזכור שהיום זאת שבת, ונשים מדליקות שם נרות. תודה, תמר. כן. היי, אליזה. אהלן. אני מיכל, אשתו של אורי, הבן המחור של שלי. מכירה, דרשת שלום. תודה רבה. חמה. ממש ריגשת אותנו, וככה נזכרתי בשבועות, או באיזשהו חג שככה שלי שכנע אותי, אמרה לי, שלא תפספסי את אליזה, רק תבואי, התחתנו. אז ככה זכור לי כמה היא תפסה ממך, ומהעניין הנשי, ו... ככה, אז תודה, ככה הסכים משכחות. אני כן אשמח לשאול שאלה בנוגע על התנועה הזו, אם יש לך איזשהו מידע להגיד לנו מתי זה התחיל, ואני רואה שבאמת כל העדות עושים את התנועה הזאת, וככה מעניין אותי לדעת לאיפה זה בא. גם אשכנזיות שבדרך כלל לא מתחברות על הפן התנועתי והנשיקות, וזה זה משהו שהוא מאוד קיים, אז... אני לא יודעת לענות לך בדיוק. אני חושבת שמשהו בהתבוננות בנשים שסביבך, שסביבנו, למדנו, אבל זה גם תנועה אישית, גם משך הזמן שעומדים עם הידיים, לפעמים אני יכולה לעמוד בדלקת נרות, אם זה שבוע קשה, מעיק, רואים שאני, גם עכשיו אני מוצאת עצמי ביותר זמן בדלקת נרות, כי בית הכנסת לא קיים, ואין לי את הזמן של התפילה, והדלקת הנרות זה משהו שהקורונה לא פגעה לי בו. ואני מרגישה את התפילה שלי, גם אם היא קצרה יחסית לתפילות בבית הכנסת, שהיא מאוד מאוד משמעותית לי, תמיד, אבל עכשיו בתקופה הזאת של הקורונה, אז אני חושבת שגם ראינו בכל מיני מקומות, אפילו בלי שהיינו מודעות, אבל גם הרבה מאוד דברים אישיים שלנו, ואני גם שימי לב בפעמים הבאות, האם את עקבית בתנועות האלה, או האם אירועי השבוע, או בכלל אירועי החיים, משפיעים גם על משך הזמן, גם על התנועות, גם על הרצון שלך רגע לשקט. אני יודעת שאני מאז שיש לי נכדים בבית, אני פשוט לוקחת סעיף ארוך, פתאום שמתי לב שאני עושה את זה, כי אני רוצה רגע שקט, בי שהפריעו לי סבתא, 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 ואם הם יודעים שיש לסבתא את הצעיף הארוך הזה, אז לא מפריעים לה. אז... זה לא משהו שהיה לי כשהייתי בגילך, ואני חושבת שזה... אני כנראה הולכת ונהיה דומה יותר לסבתא שלי, שאני כל כך אהבתי סבתא חנה. לא יודעת לענות. אני חושבת שכל אחת עם המקום שלה, עם ה... ובסופו של דבר, בין העדות השונות והפזורה היהודית, המנהגים של נשים, בכלל, ובמקום הזה של הדלקת נרות, שבאמת הבאתי רק שתי דוגמאות, של יהדות איטליה ושל האנוסות, מאוד מאוד דומים. תודה רבה לכם. שמחה מאוד שהעלינו את זכרה של חברתנו האהובה, ולמדנו איתה וממנה, והגעגוע הגדול, ואני רוצה לחבק אתכם הילדים, והמשפחה שהתרחבה, ואותך שהצטרפת למשפחה. כן, זוכרת את ערבי שבועות, את השותפות המלאה של שלי לתיקון הגדול בצוותא, לנכונות תמיד לבוא ולהיות חלק ולתרום ולעמוד, ואי אפשר היה להיכנס לכיתות לימוד של שלי, שזהו העולמות הגדולים של צוותא, והיה שם תור ארוך מאוד, ואנשים צבעו על הדלתות ונשארו לשוחח עד השעות הקטנות של הלילה. תודה רבה לכם, ותודה לך, אליזה, ולכל החברים, ועל העזרה הרבה שהייתה כאן, ושנדע ימים טובים. ערב טוב. תודה רבה, אליזה. תודה רבה. תיארת את סבתא שלך, וזה ממש הזכיר לי את הסבתות שלי, שאני זוכרת אותן גם כן ממלמלות.
תחינות לכל עם ישראל ולברך את כל עם ישראל. אבל יותר מזה ריגשת אותנו בזה שבאמת שזרת את שלי לאורך כל ההרצאה שלך, שזה לא תמיד היה לנו בהרצאות הקודמות, כל ההרצאות הקודמות נתנו לנו איזשהו נושא, קישרו באיזשהו אופן לשלי, אבל פה היא הייתה שזורה לכל האורך, וזה היה מאוד מאוד מרגש. ועל זה כתב, נכתב בתהילים, כבאורך נראה אור. תודה רבה. אני רק רוצה להזכיר לכם שההרצאה הבאה שלנו, את סיימת עם הפזורה היהודית, וההרצאה הבאה שלנו כן מתחברת לזה באיזשהו אופן. המרצה שלנו הוא פרופסור אדם פרזיגר, מהמחלקה לתולדות ישראל ויהדות זמננו באוניברסיטת בר אילן, והוא בעצם, ההתמחות שלו היא מתמקדת בתגובותיהם של הזרמים הדתיים ביהדות למודרניזציה, לחילון, להתבוללות באירופה ובארצות הברית, וכמובן בישראל. ונושא ההרצאה הוא הרב אהרון ליכטנשטיין והיהודי שאינו חי על פי ההלכה. ככה שזה נופל לנו גם כן בחודש אלול, הולך להיות מאוד מאוד מעניין, אז יום ראשון י"ז אלול. תודה לכולכם, לילה טוב. לילה טוב, להתראות, ביי ביי.